אנחנו הולכים פה לבדוק מנוע שדיברתי עליו הרבה, מנוע של ביגפוט רחב, 170 מילימטר, שימו לב איזה ציר רחב, גדול, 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 אוקיי? שמנו בדיקה עכשיו, חוטי מנוע כחול, ירוק, סליחה, לבן וצהוב, ידית גז לבקר, מינוס פלוס מהשחור לבן, שחור אדום לבקר, מינוס פלוס, מצרת למצרת, ידית מצרת למצרת, וכמובן צנסורים שמחוברים לבקר. אנחנו עכשיו נבדוק אם המנוע תקין. כן, אוקיי, אוקיי. מצר אחד ואני מצר השני. בסדר, בוא נבדוק. אתם לא טיקים קטנים. יפה. הנה אני תופס. כן, אני תופס את הזה. וואו, יופי. יש לזה כוח, יש לו, אה? רבותיי, זה מנוע של ביגפוט, 170 מילימטר, מנוע רחב, מגנטים, עובי מגנטים כמה? 40 מילימטר. 40 מילימטר, שזה עובי המגנטים הוא רחב, הוא גדול במיוחד, הוא למעשה 48,500, אבל בגלל שזה מנוע לביגפוט, מנוע רחב במיוחד וגדול במיוחד, אז הוא כמו מנוע 3,000 למעשה עובד. זה ממש מנוע 1,500, אבל הכוח שלו הוא כמו 3,000. זה מנוע מאוד מאוד ייחודי, מאוד מאוד נדיר, לא קיימים מנועים כאלה בעולם. זה המנוע היחיד כרגע שאתם רואים שהוא קיים בעולם, בכיוון שהוא מנוע, שימו לב, 1,500, אבל הוא לא נראה 1,500, הוא נראה כמו 3,000, כי הוא רחב, 40 מילימטר רוחב מגנטים, ציר, 170 מילימטר, שימו לב כאן, הוא פה רחב במיוחד לחיזוק של הבלם דיסק הידראולי, וזה מנוע מאוד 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 נדיר, לא קיים, מומנט מאוד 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 גבוה, מאוד חזק, אפשר להגיד שזה מנוע ניסיוני בעולם, בעולם, ייצרו מנועים כאלה רק 10 בכל העולם, ישראל נשלח 2, שוויצריה 2, הונגריה 3, ארצות הברית 3, וזהו בערך. 10 מנועים שהם בבדיקה, שסין בודקת אותם אם הם יעמדו בתנאי השטח, ובהתאם לשינויים שנערכו, שכולם היום יש להם שלדות של ביגפוט, רחבות 170 עד 175 מילימטר, לכן בנו היום מנוע חדש, ייצור ראשוני בעולם, בציוויליזציה האנושית, שהמנוע הזה הוא פשוט באמת באמת 10 מנועים כאלה בכל העולם, יש לנו 8 מיליארד בני אדם בעולם, מתוך ה-8 מיליארד, מתוך המאות מדינות, ישראל נבחרה לקבל 2 מנועים כאלה, אחד אני ועוד אחד עמית טוב שלי, ואנחנו היום שמנו את המנוע הזה בבדיקה ראשונית, רבותיי, אתם ראיתם את הבדיקה הראשונית של לראות שהמנוע תקין, מה שנשאר לנו כמובן לבדוק את המנוע הזה בעת נסיעה, כאילו מורכב על השלדה, על הביגפוט, רבותיי, זה מנוע לביגפוט, שימו לב, להקשיב טוב, תראו את הציר פה, זה רחב. 170 מילימטר, גדול, פשוט גדול, בדרך כלל אתם מקבלים ציר כזה קטן, פה אתם קיבלתם ציר ענק, לכן הציר הזה, המנוע הזה, הוא אך ורק מיועד לביגפוט, לציר רחב, אם תיקחו את המנוע הזה ותשימו אותו באופניים רגילות שיש לכם, הטרנטה הזאת, אז בטח הוא לא ייכנס, כי זה פה רחב, אין מה לדבר, לכן אנחנו נבדוק אותו בעת נסיעה, וניסע איתו איזה חודש, חודשיים, נראה שהוא תקין ועובד טוב, אז יש לנו משהו עתידני, משהו חדש ביקום, בעולם, בציוויליזציה האנושית, מתוך 8 מיליארד בני אדם, המנוע הטוב ביותר בעולם ובהיסטוריה האנושית, 1,500, שהוא שווה ל-3,000. גם בגלל עובי המגנטים, גם בגלל עובי המנוע, הוא 1,500, רבותיי, שימו לב, 1,500, אבל הוא לא 1,500, הוא 3,000. הוא נותן לכם מומנט של 3,000. רוחב הציר, הוא נראה בריא, חזק, אמין,
זה מנוע שיש בו לא רק קצת יותר מהירות, אבל יש בו המון כוח. זאת אומרת, אם אתם עולים איתו בעלייה, או בשטח, או בחולות, יש לו כוח, הוא נותן תאוצה, הוא לא נתקע. לא נשנק. לא, כן. בדיוק, לא נשנק. יש לו מומנט חזק. מומנט מאוד מאוד חזק. מפרפר לכם באוויר. מנוע עצבני, מנוע משוגע, מנוע מטורף, מנוע מטומטם, מנוע שאין כמו בעולם. רבותיי, אני מתרגש, כולי מתרגש כשאני מדבר על המנוע הזה, כי אתם פשוט עכשיו רואים את הסרטון, ופשוט, סתם, ראיתי עוד סרט. זה לא עוד סרט, זה עוד משהו חדש שהגיע לציוויליזציה, לעולם. משהו חדש, זה הדור הבא של המנועים. כן, כן, כל המנועים שיש לכם היום, שאתם נוסעים איתם, שאתם רואים אותם בחוץ, זהו, פסה, גמרנו. כמו שהיה פעם עידן של, לא יודע, של טלוויזיות גדולות, רחבות, היום יש טלוויזיות דקות, זה עידן חדש של מנועים, שעובד בשיטה אחרת, עם רוחב מגנטים רחב, עם מומנט חזק, עם ציר רחב, עולם אחר של המנועים. רבותיי, המנוע הזה כרגע הוא לא קשה לראות אותו, לא תראו אותו. עד שנה, שנה וחצי, כשתהיו קצת יותר זקנים ומבוגרים, אולי הילדים שלכם יזכו לנסוע במנועים האלה, כי אתם פרימיטיביים, אתם ברברים, אתם לא כל כך מפותחים כדי להבין את המנוע הזה. לא מגיע לכם, לא תקבלו את המנוע הזה, לא תיסעו עם המנוע הזה. הילדים שלכם, אולי הנכדים שלכם ייסעו עם המנוע הזה, כי אתם לא מגיע לכם לנסוע את המנוע הזה. ממש לא. אני אסע, הילדים שלי ייסעו, חברים שלי ייסעו, ייהנו, ואתם לא תיהנו. אז אתם רק תיהנו מהצפייה, אתם תיהנו מהחוויה החדשה, אבל אתם לא תזכו במנוע הזה, כי כשאתם מתקשרים אליי ואני אומר לכם, המנוע הזה עולה 2,000 שקל או 1,500 שקל, וואו, יקר. לא תקבלו, תקבלו את המנועים של פעם, זה מה שמגיע לכם. תודה רבה, ותמשיכו לראות את הסרטונים שלי.